חדש. תודה. מה עכשיו? גם אתם קניתם רכב חשמלי ולא יודעים איזה עמדת טעינה לבחור? בואו ננסה לעשות קצת סדר בדברים. דבר ראשון, חשוב שתכירו את הנתונים של הרכב שלכם. למשל, גודל הסוללה והספקי הטעינה של הרכב. האם הרכב מתאים לחיבור חד או תלת פאזי? דבר נוסף שחשוב לדעת, זה האם בכלל תשתית החשמל אצלכם בבית היא חד פאזי או תלת פאזי. כמו כן, יש בתים שצורכים המון חשמל בשעות מסוימות, ונשאר להם מעט אמפר שפנוי לטעינה, בעוד בשעות אחרות יש הרבה אמפר to spare, יעני לבזבז. אם ברור לכם שאתם הולכים להטעין את הרכב בשעות הלילה, וזה הרכב החשמלי היחידי שאתם הולכים להטעין, אפילו עמדה עם הספק של 11 קילוואט יכולה להספיק, ותטעין את הרכב שלכם ב6 עד 10 שעות. אם החנייה שלכם נגישה לכולם, אולי יהיה לכם חשוב פיצ'ר של נעילת העמדה, ככה שרק משתמשים מורשים יכולים להטעין בה. אם הקיר שעליו מחוברת העמדה קצת רחוק מהחנייה, כדאי לבחור עמדה עם כבל ארוך במיוחד, או בלי כבל מובנה, כדי שתהיה לכם גמישות בהתאם לצורת החנייה. ישנן כיום עמדות מתקדמות המאפשרות חיבור גם למערכות ניהול אנרגיה, שחשובות במיוחד במקרים שמספר עמדות טעינה מחוברות לאותו ארון חשמל, למשל בניינים משותפים או משרדים. לסיכום, תחשבו על הדגם של הרכב שלכם, על התשתית של החשמל בבית, על דפוסי הטעינה, ודברו איתנו. בשירות שלנו ישמחו למצוא יחד איתכם את העמדה המושלמת בשבילכם.